שיחקנו טאקי משש, סידרנו את הארון, עשינו שעת יצירה, גזרו את כל הווילון, עשינו מהמחשב שיחה עם סבתא בזום, תסובבי את המסך, את מצלמת קומקום. מה אתה מתלונן? זה כמו שבועיים בצימר, לא נשמה, זה כמו לדחוף את האצבע לדימר, דווקא נחמד המצב, כולם ביחד עכשיו, הבן הקל עוד תגיע, עוד תראה לי בגב, לא הזמן לא עובר, זה משפחה בהסגר, קשוק מעל קודשת, תשפריץ טיפה לפה תגרגר, כל שנייה יונית אומרת שזה רק יתגבר, משפחה בהסגר. שמענו סטטיק בן אל ופאקינג עדן חסון, קיבלתי אקסבוקס לראש, נדפק לי הזיכרון, קיבלתי אקסבוקס לראש, נדפק לי הזיכרון, שיחקנו קטן מורחב, נתקע לי גדוק בגרון, לא התקלחתי תקופה ולא החלפתי תחתון, על מה אתה מתלונן? שבועיים בלי עבודה, עוד סבב קאות אחד, אני אורז מזוודה, תתייחס לילדה, בוא תגלה הבנה, היא מקבלת ים של יחס ממיכל הקטנה, לא הזמן לא עובר, זה משפחה בהסגר, קשוק מעל קונג'טה, שפריץ טיפה לפה תגרגר, לא מסוגל לשמוע שוב את בסימן טוב חופר, משפחה בהסגר, לא הזמן לא שיחקנו טאקי משש.